נפצעתי כתוצאה מפגיעה של טיל RPG. בו במקום נקטעו לי שתי הרגליים. הורדתי מ"ט, רגל שמאל שלי נקרתה במקום. הידיים שלי נפצעו נורא קשה. שברתי שתי חוליות בצוואר. הרגל נקטעה במקום. נקרו לי לצעות בחרסול, שנגרם לפגיעה במערכת העצבית שלי. הטנק שלי חוטף פצמ"ר, מנפגע פגיעה רב גפית. התגייסתי לצבא בפרופיל 97, יצאתי משם כנכה צה"ל. בעצם מפה אני מתעורר למציאות חדשה של מציאות של פצוע צה"ל, של נכה. לא יכול לעשות דברים שאני מסוגל לעשות. מי מפקד על 150 חיילים, אתה הופך ברגע, בשנייה, לבן אדם שלא יכול לדאוג לעצמו. אנחנו עמותת ריסטארט, עמותה שמחזירה פצועי צה"ל למסלול אחרי הפציעה שלהם. אנחנו מביאים את טובי המוחות מעולם הטכנולוגיה הישראלי כדי לבנות פתרונות טכנולוגיים לפצועי צה"ל. ריסטארט זה עמותה שבאמת מקשימה חלומות לחבר'ה שנפצעו. יש אמצעים שאתה צריך כדי שיעזרו לך בתפקוד היומיומי, שבפועל אין מי שישב וימציא אותם. הם נותנים את הכלים שמאפשרים לאותם פצועים לעשות דברים שהם לא יכלו ולא האמינו שהם יוכלו לעשות. מה שאנחנו עושים פה היום זה בעצם כפפה שתשתמש בשתי אצבעות האלה בשביל לקפל את האצבע הזאת. מפתחים מכשיר ופרוטזה שאני אוכל לדרוך על הרגל. בינינו יחד מגן שבעצם מתחבר לכיסא גלגלים שלי. אוסף של אנשים טובים שפשוט באים לעזור לך להגשים את החלומות שלך. פחיתם אין גבולות, אין. אם יש גבול, הוא רק אתגר. זה לא עוד משהו שאתה אוהב, זה חלק נורא נורא גדול שהיה בחיים שלך גם לפני. להצליח, למרות המגבלה. זה ממלא, זה כיף. אני בדרך לעזור לחיים שאני רוצה.